שלפני מלחמת העולם השנייה. את יום ההולדת ה-75 חגגה היום מקהלת צדיקוב במועדון הבולגרים ביפו. כתבתנו שרי רז הייתה שם. בורה, צ'יצ'ו, ברטה, קלארי, פאפו, ז'קו, לוני, ניסו, בולגרים. מילדותם שרים במקהלת צדיקוב, 70 זמרים וזמרות. הם באים ממקומות שרק בולגרים יודעים לבטא. רוסה, פזראג'יק, קרנובה, דובניצה וכמובן מסופיה. לארץ עלו ב-1948 והתיישבו בעיקר ביפו, ולא ויתרו על הפולקלור והמנהגים של ארץ ילדותם. הם שרים על ארץ ישראל היפה, אך בליבם שמורה פינה רחבה לבולגריה. בכל זאת אנחנו נולדנו שם. זה... יש איזה מאכלים מיוחדים שאתם מתגעגעים? יש, יש. יש לנו גבץ'. יש לנו את הבורקה. יש הפירפל הממולה. את רואה, מכבי יפו, זה של בולגרים. תשאלי בחיפה, במטולה, ואיפה שתשאלי, הבולגרים. תשאלי מה זה מקהלת צדיקו. כל אחד יגיד לך. מקהלת זה אז, זה המקהלה של הבולגרים. יש גם לא בולגרים במקהלת צדיקו? יש עכשיו. אבל הם לא נחשבים. לא, למה לא? הם שרים גם איתנו בולגרית. הפכתם אותם גם כן לבולגרים. נכון, אנחנו משפחה אחת. הבולגרים משפחה אחת מלוכדת, ואף אחד לא יוכל לקחת זאת מהם. ואתה...